שלום לכם, ותודה שאתם צופים בסרטון שלי. אני ורד אברהם, מנחת קבוצות בשילוב אומנויות ותנועה, וב-15 שנה האחרונות מפתחת את שיטת Present for Life להובלה ויצירת תהליכי איזון רגשי. בסרטון זה אני רוצה לדבר על היתרונות שיש בהשתתפות בסדנה בהתאמה אישית של Present for Life. דמיינו שאתם מגיעים ליום עבודה, מצאתם חנייה בקלות ואתם רעננים. הבוס מברך אתכם בבוקר טוב וקורא לכם לישיבה. בישיבה עולות כמה בעיות מטרידות ומאתגרות, ואתם מיד מוצאים להם פתרון יצירתי ומלהיב. וגם זמן הכנתו קטן בחצי ממה שבדרך כלל הייתם צריכים. וגם שיתוף הפעולה שלכם עם הסובבים אתכם הופך יעיל וממוקד. במחקרים של דוקטור קרלה אנפורד נמצא שתנועות מסוימות מגבירות ומשפרות את היכולת השכלית. בסדנה זו אני מלמדת תרגילים קלים ויעילים שדרכם תשיגו הפחתת מתחים, מיקוד, יעילות, יצירתיות, העצמת היכולת לפתור בעיות וקונפליקטים ושיפור מערכות היחסים ביניכם ובין הסובב אתכם. לבירור והזמנת סדנה, השאירו את הפרטים שלכם בטופס למטה ואחזור אליכם בקרוב. תודה לכם ולהתראות!